בואו להתחבר לטבע ולקהילה עם עמותת בידיים שלנו. בעידן המודרני, אנו לעתים שוכחים את הקשרים המיוחדים שלנו למורשת, למסורת, לעצמנו, לקהילה שלנו, ובטח לסביבה. בעמותת בידיים שלנו, אנו מאמינים שהשהייה במרחבי הטבע מחוללת פלאים. מה אנחנו עושים? אנו מציעים פעילויות וסדנאות שמתמקדות בחיבור רגשי וחברתי, המחזקות את תחושת השייכות והמסוגלות ואת החיבור לארץ ישראל, ופועלות לפיתוח כישורים ומיומנות חברתית. למה זה חשוב? העמקת הידע המדעי והחשיפה לטבע ולמורשת של ארץ ישראל מצמיחה שורשים לטיפוח הסקרנות והיצירתיות של המשתתפים שלנו. הסדנאות והמפגשים ובכלל להיות חבר בעמותה ולכל הגילאים ולכל המשפחה. הצטרפו אלינו, בואו להיות חלק מקהילה מחבקת, יחד ניצור חיבור אמיתי בין הקהילה שלנו, הסביבה שלנו, המורשת שלנו, העם שלנו, בעתיד ילדינו. עכשיו זה בידיים שלנו. נרשמים כאן בקישור. ועוד דבר בבקשה, שתפו את הפוסט הזה, שתפו את הסרטון. הזמינו חברים נוספים להצטרף.